בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים. יועד, מנהל תחום גז טבעי בטלמניה. קודם כל אני שמח לראות כאן את האולם המלא. התלבטנו איפה לעשות את הכנס הזה. כרגיל, כולם רצו תל אביב, והתעקשנו שכנסים מהסוג הזה עושים איפה שעושים תעשייה, ותעשייה לא עושים בבתי מלון בתל אביב, אלא כאן, באופקים. ומי שחשש שלא יגיעו, אז אני שמח מאוד לראות שכולם באו והגיעו לכאן. קצת על טלמניה. טלמניה עם קבוצת פייקוף גנרטורים. החברה היא חברה ותיקה, הוקמה ב-1956. התעסקה בעבר בעיקר בגנרטורים ולוחות סנכרון, ובשנים האחרונות מתעסקים בעיקר בהקמת תחנות כוח ברחבי העולם, אפריקה, מרכז ודרום אמריקה, כאן בישראל, תחנות מכל הסוגים, גז טבעי, דיזל, מזוט. בישראל כרגע אנחנו מקימים שלוש תחנות קוגנרציה, שניב זה אחד מהם, גרנות תהיה מנוע מאוד דומה לשניב, לא רחוק מכאן באמבר, ליד צומת להבים, אנחנו נקים תחנת קוגנרציה שלישית של 2.4 מגוואט, וכרגע כבר עם מנוע באתר, תחנת ביוגז במט"ש הוד השרון. בגז טבעי התחלנו והתעסקנו הרבה בחו"ל בתחנות של הגז טבעי, וכשהגיע הגז טבעי לישראל זה היה רק טבעי להביא את הדברים לכאן, ואנחנו בשנה וחצי, שנתיים האחרונות, הקמנו ועובדים כרגע ב-13 מפעלים, הסבות של המפעל, הקמת מערכות של מורד הזרם וציוד, בקיצור כל תהליך הגז הטבעי בפרויקטים בכל התעשייה שפרוסים מהצפון ועד הדרום, או יותר נכון מהדרום ועד הצפון, כי הכל מרכז הוא כרגע בדרום, ולאט לאט אנחנו מתחילים עכשיו פרויקט ראשון בתל בר ובפסדים, ככה ששם זה נמצא כרגע הצינור, בדרך צפונה יגיע גם לאזורי אקו ואזור תעשייה של הקריות. תחנות לדוגמה שההקמה שלו הסתיימה בשנה שעברה, אתם יכולים לראות כאן תחנה של 70 מגוואט בגבון, 4 מנועי 17.5 מגוואט כל אחד של חברת מן, מנועי דואל פיול, גם בגז טבעי וגם בדיזל. תחנה נוספת בגבון, שהתחנה היא גמורה ומוכנה, כרגע מחכה למדינה שתביא את התשתיות חשמל, כי כרגע חוץ, זה הדבר היחידי שמונע את ההפעלה שלה. אותו דבר מבחינת המנועים, מנועי גז טבעי, דואל פיול, כל אחד מהמנועים האלה זה 17.5 מגוואט. תחנה בבורקינה הסתיימה ממש לאחרונה, מנועי דיזל של חברת מן. אני עובר מהר פשוט כדי להספיק על הכל. כאן זו תחנה שהלוח זמנים שההקמה שלה היה צריך להיות מאוד קצר, תחנה של סטנדביי עם, אם לא טועה, 80 מנועים. 88 מנועי MTU. כל אחד מהנקודות הקטנות שרואים במבנים זה מנוע בתחנה הזאת. וממש תמונות מלפני שבוע, תחנה באיקיטוס. איקיטוס, מי שלא מכיר, זה העיר הכי גדולה בעולם שלא מחוברת לכבישים. כדי להביא לשם מנוע צריך לשוט על האמזונס כ-1,000 קילומטר, וכאן אתם רואים תמונות משבוע שעבר ולפני שבועיים של פריקת 5 מנועים בתחנה, עם מבצע הנדסי ולוגיסטי מורכב להביא לשם את כל הציוד הזה ולהצליח לפרוק אותו בדיוק כאשר האמזונס נמצא בשיא הגובה, כי הנהר הזה עולה ויורד מספר מטרים בין גאות לשפל, והכל צריך להיות בתזמון ובמבצעים לוגיסטיים מאוד מאוד מורכבים. אז זה הפעילות בעולם. ואני רוצה לעבור להרצאה שבעצם מטרתה להשתמש בשניב כטסט
סטאדי ולהציג את כל נושא של בניית תחנה כזאת, איך זה נראה ומה התהליך שעוברים. בניית תחנה מתחילה בניתוח המצב האנרגטי ובצרכים והדרישות של הלקוח, ואיתו הולכים ללימוד משותף כדי להבין ולהתאים את מה שהלקוח רוצה למה שיש לו ולמה שבאמת הוא צריך, וזה תהליך שלוקח זמן. אני לא אעבור כאן, יש אחרי זה הרצאות שיפרטו את זה בצורה יותר מקיפה, אבל בשניב הצריכת אנרגיה שלהם, מפעל גדול שצורך יחסית הרבה מאוד חשמל, הצריכה היא בין 5 ל-6 מגוואט בשעה, עם קיטור של 15 בר, 7-8 טון קיטור צריכה שעתית, ועובד ב-24 שעות ביום, כ-6,500 שעות בשנה, סגור בשבתות וחגים. חברת טלמניה היא חברת EPC, אנחנו לא מייצגים חברות מנועים אלו אחרות, ובעצם האתגר זה לתפור את החליפה הכי טובה והכי מתאימה למפעל, ולצורך כך חיפשנו את המנוע הכי מתאים בעולם שיהיה לצרכי שניב. המנוע שבחרנו לצורך התחנה זה המנוע של רולס רויס, וזו פעם ראשונה שאנחנו עבדנו עם רולס רויס, לפני זה לא עבדנו עם החברה הזאת. אנחנו רואים רולס רויס, אבל זה בעצם מפעל ברגן שנמצא בנורווגיה. המפעל בונה מנועי גז טבעי עם הנצילות הכי גבוהה בעולם. זה מנוע עם נצילות של 47% בציר האלטרנטור. באנו עם זה לרשות החשמל לפני שבועיים, וזה היה די מדהים לראות שם את הפקיד שעובר ומאשר את כל התחנות כוח בארץ, שאומר לנו אין דבר כזה, ואחרי זה הוא אומר לנו אבל זה דאטאבייס של מפעל המנועים, ובטח במציאות זה 30% פחות. אז לא, המנוע הזה ייתן 47% ב-35 מעלות, ורולס רויס מבטיחים שזה גם יהיה בפועל טיפה יותר, ואם לא אז הם ישלמו על זה קנסות. מעבר לזה, זה מנוע 750 סלד, מנוע מאוד רוביסטי, מאוד אמין. ששואלים את רולס רויס מה אורך החיים שלו, אז הם אומרים שהוא לא מוגבל, אין לו אורך חיים אינסופי. רצינו לראות את זה בעיניים, נסענו לאיטליה, ראינו תחנה של 8 מנועים כאלה, 120 אלף שעות כבר עבדה, הכל מתוקתק, רציתי להגיד כמו שעון שוויצרי, אבל כמו רולס רויס במקרה הזה. אז זה המנוע, ולכן הוא נבחר. הלב השני של תחנת קוגנרציה זה בעצם הדוד, ודוד מסוג heat recovery, steam generation, שהוא נראה כאן בתמונה, במקרה הזה זה דוד מספרד. צריך רגע להבין שאנחנו מדברים על בעצם דוד שהוא דומה לדוד שריפה ישירה, רק מה שמייצר את הקיטור זה הגזים שמגיעים מהאקזוז. בחלק השמאלי ניתן לראות את הארובה שמגיעה מהמנוע, ואת היציאה בחלק הימני, כאשר המים עושים תהליכים הפוכים, בעצם מתחממים באזור היציאה מימין, חימום ראשון בקנומייזר, ומשם הולכים שמאלה ויוצאים בצד השמאלי במקום הכי חם כקיטור. כאן עם שניב, בתהליך הבירור של התחנה, שניב רצו תחנה למה שקיים אצלהם, 14 בר, אבל תהליך שקורה לא פעם, ברגע שמפעל נכנס ומתחיל להתעסק בנתונים שיש לו, לומד את התהליך שיש לו, ופתאום מגלה שהתהליך שלו הוא תהליך שהיה נכון שהקימו את המפעל, וכאן יש הזדמנות לשדרוג. גם כאן עם שניב ביחד, אנחנו בסופו של דבר נספק להם דוד ב-18 בר, דוד הרבה יותר חזק, הרבה יותר עוצמתי בביצועים שלו. האתגרים הגדולים של שניב, מעבר לדברים הראשונים, היה שהם דרשו מאיתנו שטח מאוד מצומצם. אמנם באופקים יש שטח גדול, אבל המפעל בסוף כל מטר חשוב לו, ותחנה כזאת שצריכה להיות בערך ב-450-500 מטר, רצו שנבנה אותה ב-300 מטר מרובע,
אז זה היה אתגר אחד. האתגר השני זה עלויות תפעול. שניב דרשו מאיתנו שהתחנה תהיה ללא תוספת עלויות תפעול למפעל. כלומר, כל התפעול שלה יהיה מחדר הבקרה של המכונות של המפעל, ללא איוש בתחנה, ללא תוספת כוח אדם במפעל. וכאן רוס בהחלט נותנים את האופציה הזאת, וזו האופציה שבנינו. בנו כאן תחנה ללא חדר בקרה, גם בשטח שלו וגם באנשים, הכל יעבוד על הכוח הקיים במפעל. לגבי השטח, זה היה דילמה איך בונים תחנה כזאת. אני שם כאן את הסרטוט הראשון שקיבל חותמת רשאי לביצוע, ובמקרה הסתכלתי עליו, זה כתוב הפוך אמנם, התאריך של הסרטוט הזה זה 21/5/2014, בדיוק לפני שנה. עם הסרטוט הזה רצנו להנדסה, וזה הסרטוט הראשון שיצא מההנדסה של התחנה. מה שניתן לראות כאן, כדי לדחוס את הבוילר והמנוע וכל הציוד החשמלי לשטח כזה קטן, אז קודם כל, שני ביקשו 300, עשינו 270, 30 מטר פסח אתה חייב לנו עדיין. לקחנו את הדוד שבדרך כלל עשינו אותו בחדר נפרד מחוץ לתחנה, הכנסנו אותו לתוך התחנה, העלינו אותו על גלריה, נשמע פשוט, אבל 30 טון, העלינו לקומה השנייה כדי לחסוך את השטח, ולמטה קיבלנו שטח פנוי לכל הגזילריז שנמצאים בראש המנוע, משאבות, מחליפי חום, פילטרים, מדחסי אוויר, הכל נמצא מתחת לדוד, ויש כאן חיסכון מאוד משמעותי במקום. מעבר לזה שבסוף אתה רוצה לייצר אנרגיה, הדוד שהוא מאוד קרוב למנוע נותן לך עוד כמה גרושים של קיטור ומניעת אובדנים בעברת האוויר או האוויר מהמדחסים של המנוע. הצד השני הוא צד החשמל. בדרך כלל הצד השני של המנוע זה המקום שממנו מכניסים את המנוע, ולכן בכל התחנות באזור הזה משאירים 200 מטר כדי להכניס את המנוע לתוך הבניין. אנחנו כאן סגרנו את המקום הזה, והשנאי הראשי נמצא במרחק של 2 מטר מאלטרנטור, לוחות מתח גבוה נמצאים 2 מטר למעלה. עוד פעם, חיסכון מאוד גדול בהפסדי הולכה, עם כבילה מאוד מאוד קצרה, הכל מאוד קרוב אחד לשני, תחנה מאוד יעילה, ובסוף שבונים תחנה, היעילות הזאת, המרווחים הקטנים האלה של להביא עוד רבע אחוז, עוד חצי אחוז, עוד אחוז יעילות על אורך חיים של תחנה שעובדת 20 שנה ואולי 25 שנה, זה מאוד מאוד משמעותי בלונגרן. הבעיה השנייה שעמדה לפנינו זה שהלוחות מתח של שניב היו ישנים, לא התאימו לציוד מתקדם, ואנחנו רצינו להימנע מכל הפרעה למפעל או מכל אפשרות שבעיות חשמל במפעל יעצרו את התחנה והפוך, וכל התחנה תוכננה להיות מאוד עצמאית, לכן יש שנאי בית שנותן חשמל באופן עצמאי לתחנה. אין בעצם דברים שהתחנה תפריע לחשמל, של המפעל לזרום כמו שצריך והפוך. לשמחתי הרבה, גם שני והשתכנעו במעלה הדרך לשדרג את לוחות המתח גבוה שלהם, ככה שכרגע המצב של המפעל בזכות התחנה הזאת הוא הרבה יותר טוב מבחינת האמינות חשמל שיהיה לו. כך זה כבר נראה עם תוכנית לביצוע, התוכנית האדריכלית, במקרה הזה זה תוכנית ל-4 מטר, אפשר להיות בחלק השמאלי, בחלק השמאלי של המסך, את החדר חשמל, קצת לא ברור, כי זו תוכנית לא להצגה כאן, אבל זה מתח גבוה וחדר מתח נמוך עם כל הלוחות סינכרון ועשרות לוחות חשמליים שאתם יכולים לראות אותם בתחנה. צד ימין זה הצד של הבוילר בגלריה, וכאן עדיין כתוב בהולד, אני לא יודע אם אפשר לראות את זה, כל אזור הרדיאטורים, משתיקי קול וסיילנסר של הערובה, שבשלב הזה של הביצוע עוד לא סיימנו לתכנן אותם. זה היה השלב שיצאנו לבנייה, התכנון נמשך גם במהלך הבנייה של התחנה. טיפה ללוחות זמנים.
לוח זמנים סביר להקים כזאת תחנה, וזה לוח זמנים שאני ממליץ לכל אחד שרוצה תחנה, זה תכנון רישוי בין 6-12 חודשים, רכש לוקח מינימום שבמינימום 8 חודשים, והקמה של תחנה כזו עוד כ-8 חודשים, סך הכל 20 חודש. אבל מי שמכיר את פסח יודע שמה שהוא רוצה, אז הוא רוצה, והוא יקבל. בינואר 2014 הבטחנו לו שבמאי 2015 תקום תחנה, זה היה במהלך המסע ומתן, 14 חודשים. התקדמנו והתקדמנו ולחצנו ידיים והלכנו לחתימת חוזה, והחוזה נחתם ב-14 ביולי 2014, אבל התאריך מסירה נשאר סיום תחנה מאי 15. ומי שמכיר, שנגמר התהליך הזה כמנהל פרויקט, אתה נורא שמח, סוף סוף יש חוזה חתום, אפשר להתחיל לבצע, הולכים למסעדה, אוכלים טוב, שותים וויסקי, ובדרך הביתה אתה מתחיל לדאוג, אוי אוי אוי, איך עכשיו בונים תחנה בלוח זמנים בלתי סביר כזה או מאוד מאתגר. ועם זה ניגשנו לביצוע, וכאן עוד פעם, מה שעזר זה צוות מאוד מיומן ודי גדול שיש בטלמניה שמאפשר לעשות כזאת משימה, אבל זה אתגר גדול. אני פשוט אנסה רגע להציג במילה אחת מה זה אומר לוח זמנים כזה. מאי 2015 סיום הקמה, זה אומר שמנוע חייב להיות באתר באמצע ינואר. כדי שהמנוע יהיה באמצע ינואר באתר, היינו צריכים להתחיל בנייה בראשון בנובמבר. תזכרו שאי אפשר לקצר תהליכים, יש פלטות ביסוס עם גראוט, צריך להתייבש 14 יום, אתה חייב לגמור את זה בזמן, אין כאן דברים שאתה יכול לקצר בעבודה יותר מהירה. מכרז קבלן צריך להיות לפחות חודש קודם, ואז אתה מגיע לתכנון ותוכניות לביצוע ותוכניות למכרז, וזה לא מתכנס. וכאן עוד פעם זה מחייב הרבה מאוד אנשים שאומרו לך, טוב אז בוא נדחה את המכרז. לא, המכרז יהיה בזמן, יצאנו למכרז עם תוכניות חלקיות, אמרנו לקבלנים שהכל זה למדידה ושום דבר זה לא פאושלי, וגם חילקנו את זה למכרז בטון ואחרי זה מכרז קונסטרוקציה, ככה שבעצם חילקנו את המכרזים למכרזים קטנים שמאפשרים לצאת לביצוע ולא לעכב עבודות שבאות בסוף לעבודות שבאות בהתחלה. רק להבין מבחינת ההנדסה, זה לא שאפשר לתכנן נורא מהר, כי אתה מקבל חישובים, אני מדבר רק על היסודות, כדי לקבל את תוכנית היסודות אתה מקבל חישובים סטטיים ודינמיים מהיצרן משהו כמו חודש וחצי, חודשיים אחרי חתימת חוזה. כל דבר שהוא ציוד יקורי משפיע כאן, שנה היא משפיעה על היסודות, ועמודים לבוילר משפיעים על היסודות, ככה שאי אפשר כאן לקצר יותר מדי זמנים. לשמחתנו, בסופו של דבר הצלחנו שב-29 לאוקטובר קיבלנו יותר בנייה, היה לנו קבלן, הקבלן קיבל תוכניות יומיים קודם, חתם עליהן, וב-29 באוקטובר היינו באתר, בשטח, עם מודד, והתחלנו את העבודה שמה. היתרים, ודיבר כאן הרבה על רגולציה, היתר בנייה היה בנתיב הקריטי, וכאן היינו צריכים לפעול בצורה טיפה שונה, ולא לקחת את האדריכלים שיש לנו בחברה ואדריכלים מצוינים, אבל חיפשנו דרך איך לעשות את זה בזמן קצר, וההחלטה זה היה להביא אדריכלים מקומיים, מישהו שישן כאן בוועדות וישן במנהל וישן באגה, ויהיה, כשאני אומר ישן, אז לפחות כל בוקר הוא פותח בכל אחת מהמקומות האלה. לזה צריך אנשים מקומיים, אנשים שמכירים טוב ברמה האישית את האנשים, וככה עשינו. בנוסף, אני רוצה כאן באמת להגיד שראש העיר שדיבר כאן קודם, זה לא דיבורים, זה מעשים. הבחור ישב איתנו, הצגנו את הפרויקט תחת טילים בצוק איתן, לא דחה את הפגישה, הגיע לפגישה, ועדה המקומית כאן היא באמת ועדה, לא ויתרה לנו בשום פרט, אבל הייתה מאוד מאוד עניינית, ותוכניות לא ישבו את אצלה חודשיים במגירות. הגיעו תוכניות, נבדקו, קיבלו הערות, חזרו, תוקנו, ככה שמבחינת הזאת הדבר,
מבחינה זאת הדבר עבד מצוין, ושלושה חודשים אין יותר בנייה, ומי שחושב שזה קצר, אין סיבה שיותר בנייה בארץ ייקח יותר משלושה חודשים. שלושה חודשים אפשר לגמור יותר בנייה. ולוואי שזה ככה היה קורה, אנחנו מכירים שהמציאות בארץ היא שונה. היתר גז, נורא פשוט חשבנו, שניב קיבלו היתר גז ב-2012, התחברנו לבאר איזשהו פיוטשר שהיה, לא היה צריך לגעת שום דבר בצנרת הקיימת, להתחבר ליציאה הקיימת, 60 מטר צינור, שתי ברזים, תכנון שלוקח פחות מחודש, וזה גם היה היעד של גליל הנדסה שעזרו לנו בתכנון ההנדסי של הגז. עדיין, עם כל ההיכרות של טלמניע, עם כל זה שאנחנו מכירים היטב את פיבי ומכירים את מכון התקנים והגשנו הרבה מאוד בקשות והרבה מאוד תיקים, 8 חודשים עד שאלנו יותר, אבל זה, אני לא יודע אם זה הדבר הרע, כי אני חושב שזה דבר טוב. 8 חודשים יותר גז בארץ זה הישג מצוין. אחרי 8 חודשים קיבלנו יותר לבנות 60 מטר צינור עם 4 ברזים. היינו מאוד מאוד מרוצים ויצאנו לביצוע. תיקים, הכל הסתיים, תיקים נמצאים בפיבי ואנחנו מקווים שבוע הבא לקבל כבר יותר הגזמים. כיבוי אש היה דבר שני, מעבר לשביתות. התקנות בארץ לא מכירים מנועי גז ונבנו לטורבינות, וכאן הדרישות של הטורבינה לא מתאימות למנוע, לא יכלנו להסכים למה שכיבוי אש רצו, נעזרנו ברולס רויס, ואני רוצה כאן להגיד לזכות כיבוי אש באר שבע שהחבר בסוף היו פתוחים לקבל את ההשגות שלנו ולדון איתנו, וגם זה היה מאחורינו ויכלנו לצאת לביצוע. אחד הדברים של היתר בנייה שראש העיר ביקש, הוא ביקש שיהיה בניין יפה, ואנחנו מאוד הקפדנו לדבר הזה. לא המצאנו כאן את הגלגל, היינו במילאנו בתחנה שנמצאת עם 3 מנועי רולס רויס בלב העיר, בניין נראה כמו בניין הייטק, ערובה מוסתרת, מוסווית, נראית מאוד יפה, ולנו היה חשוב שהבניין לא ייראה כמו חלק מהבניינים באזור התעשייה כאן שהם אפילו ללא גגות, אלא שיהיה בניין יפה. גם הבניין יושב על הכביש, ככה שהקפדנו מאוד על החזיתות שלו. ככה נראה הבניין בהיתר בנייה, וככה הוא נראה במציאות. אני חושב שמבחינה הזאת מי שייסע יראה באמת בניין יפה, שלא, אף אחד לא אומר שתחנת כוח צריכה לראות עם הרבה מאוד צינורות ומלוכלכת, זה יכול להיות בניין נקי ויפה, וגז טבעי זה גם מקור אנרגיה שמביא יחסית יכולת לעשות את זה בצורה נקייה, מבחינת זיהום אוויר, ללא דברים שהכרנו בעבר מתחנות כוח מזהמות. לגבי הבנייה עצמה, לקבלן היה לעשות 54 כנוסאות. זה לא, תחנת כוח זה לא 300 מטר של בניין, ולוח הזמנים, אמרנו לו, עם מקדח אחד אי אפשר לקדם את העבודה בלוח הזה, הוא אומר, אי אפשר לקדם שתי מקדחים, אז הנה אתם רואים, אפשר. תוך שבועיים עשה כאן 50 כנוסאות ורץ קדימה. ביסוס של המנוע, עוד פעם, זה לא עבודת בניין רגילה, וזה היה צריך למצוא גם את הקבלנים המתאימים. קשה אולי לראות, אבל בכל זאת יש כאן את הקופסאות, כל אחת מהן צריכה לקבל בורג, וכל אחת מהן מדויקת ברמת הסנטימטר, עם מודד שיושבים ועושים כאן עבודת אומן ולא עבודת תפסנות רגילה. להביא את המנוע לארץ. אז זה כאן המנוע במפעל ברגן בנורווגיה. משם היה צריך לעלות על אונייה קטנה יחסית ומשם לעבור לאונייה גדולה יותר. אמנם רולס רויס היו בלוח הזמנים וייצרו לנו מנוע ב5.5 חודשים, אבל בפאט הם ביקשו עוד שבועיים, והשבוע הזה נפל מ-14 בדצמבר ל-22 בדצמבר, ו-22 בדצמבר זה חג שנגמר אחרי השנה החדשה, ואז הפועלים מגיעים ואומרים לך, רומזים לך, אל תלחץ, תן לפועלים עוד יומיים להעמיס את המנוע.
ואז חורף בארץ, בקיצור, המנוע בסופו של דבר הגיע כשבועיים איחור, תכנון של תחנה, בסוף יש כאן המון פרטים שיורדים לתכנון, כאן אתם רואים רק את התכנון של הנפה של המנוע, מפעל קטן, אנחנו החלטנו להכניס את המנוע דרך הגג ולא מהצד, פשוט מהצד כבר בנינו והתקדמנו, לא רצינו לעצור קבלנים, אז יש כאן תוכנית מורכבת איך לדחוף את הסמי-טריילרים, את כל הציוד הזה במקום מאוד מצומצם, ככה שהכל הוא ברמת פירוט מאוד גבוהה של תכנון לפני ביצוע. ככה זה כבר נראה בשטח. מנוע מגיע לארץ והכל מחכה, יש את החמישה סמי-טריילרים עם כל הציוד שצריך להגיע, יש רק בעיה אחת. מדווחים לי שמנמל חיפה סגרו את הנמל כי יש רוח. יום של סופת רוח אי אפשר להוציא מנוע מהנמל, וכולם רוצים כבר להתפזר, ואז אתה אומר לכולם, אף אחד לא מתפזר, כולם מחכים, רוח בישראל, תיגמר. וב-12 בצהריים הנמל נפתח ואפשר להסיע את המנוע, והתארגנו כאן להכניס אותו בלילה. כאן רואים את היסוד עם המשככים לפני הכנסת המנוע, וככה זה היה כאשר הוא נכנס פנימה דרך הגג. זהו. בוילר, כמו שאמרתי בפרויקטים כאלה, אתה נכנס עם בוילר אחד ובמהלך התכנון טיפה צומח, וכאן הבניין לא יכל יותר לצמוח, הבניין כבר היה בתהליך של בנייה, הלכנו עם חברת הפרוביס ופתרנו כל מיני פתרונות שלדוגמה הדלת שרואים אותה משמאל הייתה אמורה להיפתח עם כנפיים אבל אין מקום לפתוח בבניין כנפיים אז הדלת משנה כיוון שהיא תיפתח כלפי מטה וחורי הביקורת שאם אני אצביע נמצאים כאן שינו את הכיוון שלהם הכל כדי שייכנס לתוך השטח הקטן מדחס גז. כמעט ואין פרויקטים עם מדחסי גז, מהסיבה מאוד פשוטה, שהלחץ מגיע לאופקים, אם אני לא טועה, בשבעה בר. ואתה צריך את הגז למנוע ב-4.5 בר. בכל מקום אחר בעולם אין שום בעיה, כאן זה בלתי אפשרי. הספק מפחית לשתי בר, ואנחנו צריכים להעלות את הלחץ. וחיפשנו חברה שייתן לנו מדחס, בדרך לימדנו את מכון התקנים, את התקינות של כל הציוד, של כל הציוד הזה, וכתבנו את המפת דרכים איך לטפל בתקינה, וגם כאן כל התיקים הוגשו למכון התקנים, ואנחנו מקווים לקבל את היתר מהם לציוד הזה בשבוע הבא או עוד שבועיים, מבחינתנו הכל מוכן. ככה נראה המדחס בתוך המפעל, אני רוצה לעבור ולהזדרז. התרשמות מלמעלה בעניין תחנת כוח, כל הצינורות בפנים, כל הכבלים בפנים, הבניין עצמו נקי, קווים נקיים, בניין יפה. החלק השמאלי שפונה לשכונות, גם נעזרנו בו לשיפור התכונות האקוסטיות של הבניין, וכלפי מזרח לתוך המפעל ריכזנו את האוויר יוצא, ואת הרדיאטורים והערובה של המנוע. צנרת גז, דובר כאן על HDD, כבר בתחילת הביצוע היה ברור לחלוטין שמפעל שניב לא הולך לעצור ולו ליום אחד בגלל ההקמה של התחנה, והצנרת גז רצה לאורך כל המפעל, וכבר שאלו אותי איך נסיע את המשאיות ואיך המפעל המשיך לתפקד, עשינו את הכל ב-HDD, בסופו של דבר שער המפעל נסגר ל-24 שעות וגם זה היה בריב קשה עם פסח על כל דקה שהשער היה סגור, למרות שהשיתוף פעולה היה יוצא מן הכלל לאורך כל הפרויקט, אנחנו 24 שעות זה מה שהיה פתוח, כל השער היה ב-HDD ומינימום שבמינימום הפרעה למפעל. תמונות מבפנים תוכלו לבקר בתחנה ולראות,
כאן יש מה שחשוב לראות זה את מערכת העברור. הרבה מאוד אוויר צריך כזה, מנוע כזה לקבל, גם כדי לשתות את האוויר לתהליך הדחיסה וגם לצורך קירור. הכל עם פילטרים לאזור שיחסית סובל מזיהום אוויר בגלל הנייר שהוא לא בריא למנוע. ותהליך האוויר כאן הוא יחסית מאוד פשוט, מאוד נקי, עם תהליך זרבה מאוד מאוד משופר למנוע כזה. אפשר לראות כאן תמונה של הבוילרים וסיכום. קודם כל תחנה שתאפשר למפעל חיסכון משמעותי באנרגיה. זה לא אשמתי, לא יודע. אצלי רואים טוב. תחנה שתאפשר למפעל חיסכון משמעותי בעלויות האנרגיה ויתרון מסחרי. אנחנו נמצאים בעצם בתחום לבקר בתחנה, היא עוד לא גמורה, היא עוד לא סופית, יש לנו עוד עבודה לסיים עליה, לסיים בה, אבל בגדול הכל מוכן, חוץ מבאמת השלמות קטנות. אנחנו מתכננים הגזה וקומישנינג ביוני. יש כאן את נציגי רולס רויס בעולם, מנהל הפרויקט, שעזר לנו מאוד מבחינת המפעל, מפעל רולס רויס, עם סיוע מאוד מאוד צמוד. תכף הוא ידבר, אז אני אתן לו את הכבוד לדבר בהמשך. וכאן הרצון שלי גם להודות לצוות שעבד איתי בתלם מניע, של צוות גדול של הנדסה, עם הרבה מאוד סיוע, הרבה מאוד מתכננים שלנו בפנים ומתכננים חיצוניים. בקיצור, צוות שעבד כאן מסביב לשעון כדי להצליח לעמוד בלוח הזמנים המאתגר, ושיתוף פעולה גם שבסוף השיתוף פעולה עם הלקוח הוא בסיס להצלחה. היצירת אמון עם הלקוח, היצירת יכולת לעבוד בתיאום מול שניב, זה היה מצוין, ובאמת כולם הבינו שיש כאן משימה משותפת, והיה תיאום מאוד מאוד טוב עם מפעל שניב. אני חושב שחלק גדול ראו כבר את הסרט, אבל למי שלא ראה, אפשר, נכון? יש 3 דקות לראות את הסרט. אין זמן? אין זמן אז אין זמן. אז כן? העכבר הפסיק לעבוד, רגע, אוקיי, שנייה. הנה סרטון פה. ככה זה נראה חצי שנה של בנייה. הצילום מתחיל בראשון בנובמבר. השלב הזה זה בעצם בניית היסודות. משמאל אפשר לראות חדר השנאים שכבר מתחיל להתרומם, חדרי החשמל. הקונסטרוקציה המגיעה לאתר מתחילה להיבנות. בשלב הזה כבר רולס רויס שולחים לנו את הפלטות ביסוס של המנוע שמותקנות ומחכות למנוע. גשר צנרת מושלם, ו קומה שנייה של חדר חשמל מושלמת. מתחילים עבודות חיפוי וסגירה של המבנה. סופה, ואפשר לראות טיפ כזה, את הכחול של סופת האבק שהייתה כאן, וזה ההכנסה של המנוע.
השלב הזה לא רואים בסרט, זה היה מהיר מדי, אבל הגיע כבר רדיאטור ומותקן, הגיע בוילר ונכנס לתוך הבניין, שנאים, כרגע ראיתם, נכנסים לתוך הבניין, משתיקי אוויר, פילטר אוויר, נכנסים לבניין, סיילנסר מחובר ועומד, גג, ממשיך הבנייה של הגג וההשלמה שלו, עם גג אקוסטי, עם שתי שכבות של בידוד אקוסטי. ומהרגע הזה בעצם כל העבודה עוברת פנימה, לא רואים, זה רק הרבה מאוד ציוד, תכף תראו את הפחי השפעה שנכנסים ויוצאים. הגז, לא שמתי לב, אבל כבר הושלם, נחפר, נסגר, והצינור בפנים, הכל, כל הצנרת גז כבר כרגע בפנים. הרבה מאוד צנרת בפנים, הרבה מאוד משאבות, כל זה היה בשתי דקות האחרונות שבעצם ממרץ ועד היום. תודה.